שלום חברים, אני דביר מדוגית, והיום ממליץ לכם על הסט האידיאלי לצולל הספורטיבי של מותג הבית שלנו, מארס. הסט מתאים לצולל המתחיל והמתקדם כאחד. בסט תמצאו מאזן לצולל הספורטיבי עם כיסי משקולות אינטגרליים, יחד עם כיסים נוחים לאחסון חפצים, שתי כיסים אחוריים לאיזון מושלם, וכמובן, וסט מאוזן שיבטיח קלות נשימה מרבית בזמן הצלילה. לפרטים נוספים, אני מזמין אתכם להיכנס לאתר דוגית או ליצור קשר, ואני והצוות נשמח לייעץ לכם.